וגם הסל היפה הזה של גרזון, ששוב נזכיר, עוד לא בת 18, והיא כבר עם 11 נקודות. חצית שנייה יוצאת לדרך, הרפר, גרזון, ג'יימס, לב וג'נקינס, זו החמישייה של רמת גן, עכשיו עם ההתקפה, כאמור ג'יימס עם שלוש עבירות, הייתה כמעט 10 דקות על הספסל במחצית הראשונה, עכשיו מתחילה את הרבע הזה עם ההחטאה אייזנר, הרסלר, הנה אייזנר עולה לג'אמפ הזה, זה קצר, שלום ברון וקנון בחמישייה של רמלה, כלומר שתי הקבוצות למעשה פותחות את המחצית עם אותם החמישיות שפתחו את המשחק. הייתה לב לרגע חשבה על השלשה הזאת, ואז היא גילתה שהיא 2 מטרים מעבר לקשת והחליטה בכל זאת לחכות. גרזון, שיו, איזה ידית, יש לשחקנית הזאת, תקשיבי, מזריקה מהשלוש מהפינה, לדעתי בזווית הפוכה לסל, עוד הלכה כזה צעד אחורה כדי לוודא שזאת שלשה, ובום, מדייקת בשלשה הרביעית מתוך 5 ניסיונות שלה. הרסלר כאן עם זריקה רכה, אבל נקודות אין מזה. עכשיו הרפר. לקחת את הריבאונד של עצמה, גם זה בחוץ. קצת מתעקשת על הזריקה הזו, יש לה יכולת לעשות שם נקודות מתחת לסל, אנחנו יודעים, אנחנו גם זוכות את זה מרמת השרון בעונה הראשונה שלה. אבל לא היה צריך לעשות את זה בכוח. וואו, איזה החטאה של רמלה מתחת לסל. כן, הרסלר שם נכנסה עם הרבה כוח לסל, אבל ככה קצת בלבלה את עצמה בסוף. כן, זאת לא הזריקה של ג'יימס. שוב, דיברנו על זה, היא לא שחקנית מאוד טכנית. קשה לה. דעת, קנון אמנם קטנה ממנה בגודל, אבל שמה גוף, ויש לי תחושה שבמחצית דיברו עם גילי אייזנר. ואמרו לה, אנחנו צריכים אותך, תתעוררי. הרבה יותר התקפית בשתי דקות האלה. מסתכלת על הסל, כבר שתי זריקות, אחת עכשיו נכנסה, וזה חדשות טובות לרמלה. גרזון עכשיו, ג'יימס שם מסדרת לה את החסימה, ברום מצליחה לברוח יפה, 4 לזרוק, אז שוב ג'יימס יורה ל3. כן, עבודה שם לא טובה של קרנון בסגירה לריבאונד, עכשיו היא... כמות לאפים שג'יימס החטיאה ב... ג'נקינס. ג'נקינס, סליחה, ב-20 דקות האלה, זה לא טוב. איזה כדור. איזה יופי של כדור של קנון. תקשיבי, אמרת קודם על הארסלר שמבינה את המשחק וזה. אמא קנון היא מהשחקניות הגבוהות, ואני מסכימה איתך, היא יותר כזה 4 מ-5, אבל היותר אינטליגנטיות ותנועתיות שיצא לי לראות ככה בישראל בשנים האחרונות. גם אינטליגנטיות, גם מלא מלא ניסיון. הייתה כמעט כבר בכל מעמד, מכירה מאוד טוב את הכדורסל האירופאי, ושוב, הרסלר היא לא, את יכול להיות שהיא לא השחקנית המושלמת, אבל נראה שיש שיתוף פעולה מאוד מאוד יפה בין שתי פורדיות מוכשרות. רמלה הולכת הרבה יותר לקו מרמת גן, מה זה הרבה יותר? באופן משמעותי, 12-13 מקו העונשין לעומת 1-4 של רמת גן. וזה אחת הסיבות המרכזיות לזה שרמלה מצליחה להוריד את ההפרש ל-5, 47-42. ג'יימס עכשיו. 30 נקודות מתוך ה-47 של רמת גן הגיעו מ-3. מן הסתם הן לוקחות הרבה יותר זריקות מבחוץ. וזה, את יודעת, זה נחמד להיום, אבל שוב זה מעלה הרבה תהיות מה קורה ביום קליות קצת פחות טוב של רמת גן. עוד כדור נוסף של רמלה, 9 במספר, גרזון, ג'נקינס, במקום לעשות את זה משמאל. מעדיפה לעשות את זה מימין, אבל כל עוד זה נכנס, אז ברמת גן אומרים דיינו. לגמרי. אלישיה ג'נקינס עם 9 נקודות. אגב, חלוקת הנקודות של רמת גן המשיכה להיות נהדרת, כשאייזנר פעם עם זריקה קצרה, ואף אחת לא סוגרת לריבאונד ברמת גן. תקשיבי, זה... גם עכשיו, אגב, זה נחת להם לידיים, זה לא כי הם סגרו לריבאונד. לא יעבוד לאורך זמן. הרפר, שלשה או 2? מה עשינו השופטים? נדמה לי ש3. כן, לדעתי 3, והרפר גם היא היום מראה לנו כבר 13 נקודות, גם לא לוקחת דברים שהיא לא יודעת לעשות, ורמלה נרדמת בהגנה ואף אחד לא שומרת עליה. אופה. לא, הכדור הזה אולי התכוון להיות כדור להסלר, אבל ממש לא היה שם. אגב, רמת גן באופן קונסיסטנטי מתחילת המשחק עם אחוזים הרבה יותר טובים ל3 מאשר ל2. הם 11 מ-17 ל3, ולעומת זאת עם 9 מ-26 ל2. כן, בהחלט.
כן, כן, בהחלט שוב, אני מניחה שאחת הסיבות להפסדים במחזורים הקודמים, את יודעת, עם יום קליות פחות טוב, הרבה יותר קשה לרמת גן, אנחנו לא מדברים על מה לא, אנחנו מדברים על מה כן, והיום באמת רמת גן מרשימה מאוד מעבר לקשת. ג'יימס מול אסלר, שנזהרת שם לא לעשות את הרביעית, אז גם לא עשה את העצירה, והנה סוף סוף שתי נקודות של רמת גן, רמלה רוצה לעשות לרוץ, ו... לאייזנר יש כוונות טובות, תעד, רואים את זה לא פעם, היא באמת, היא בונה את עצמה לאט לאט בתור רכזת אמיתית, כזאת שרואה מגרש, כזאת שמחפשת הזדמנויות, כזאת שלדעתי עוד תגמור משחקים עם מספר דו ספרתי של אסיסטים, אבל כרגע רמלה צריכה לחזור ללחם ולחמה. הדברים האלה עלולים להיות קצת מסוכנים בשלב הזה של המשחק. כן, וזה השכר לימוד שרמלה משלמת עם אייזנר, שעוד פעם, מי שלא מעיז גם לא מצליח. אייזנר צריכה והיא תלמד, לפעמים גם לא ללכת בכל מחיר, לפעמים גם לעצור את המשחק. אבל את ההחטאות האלה של הלאפים, זה דברים שצריכים להיות בפנים. ג'יימס לא סדרה כדור טוב על היד, ומכאן גם נובעת ההחטאה, ורמלה כל הזמן רוצה לנסות לתקוף את הסל, לרוץ, לחפש התקפות מעבר אולי. ברון ממשיכה להיות סוחטת את העבירות המצטיינת, מוציאה את זו עכשיו מהרפר, וזו עבירה שלישית של הרפר, אז הנה כבר שתי שחקניות ברמת גן, ג'יימס והרפר עם שלוש עבירות, אחד כזו ברמלה. כן, זה כל כך יפה לראות את הגרף שיפור של ברון, שהגיע אלינו מארצות הברית כאת יודעת, קלעית, קאץ' אנד שוט, מעבר לזה לא מורידה אפילו כדור לפרקט, ועם השנים עבודה מאוד קשה, וההתקדמות שלה הפכה להיות... גם קלעית מצוינת, גם שחקנית שיודעת לתקוף את הטבעת, להוריד כדור למגרש. והיום ברמלה היא על תקן הרכזת שלהם המון דקות. חמש שניות לזרוק עכשיו, רמת גן מגיעה לסוף שעון, ושוב מוצאת את ג'יימס לשלוש. מבחינת רמלה שכל התקפה תיגמר ככה. תראי, גם רמת גן לא יורדת להגנה. ועכשיו אייזנר את האסלרה, הצמת הזה שמאוד פעיל ביחד אגב בדקות האחרונות, הם די... אחראיות לרוב הדברים הטובים והרעים שקורים בהתקפה של רמלה. עכשיו זה מוביל לשתי נקודות. גרזון קווסט על עצמה שגם לא שמה את זה end one, את יודעת, כי היא התרגלה כבר למהלכים של שלוש, או לפחות הלך לביקור יחסית נדיר של רמת גן בקו העונשין. כן, ואני לא מבינה למה ג'יימס מסתובבת על קשת של השלוש, גם לא במקרה וגם לא בכוונה. השחקנית הזאת אסור לה לצאת מהצבע, כאילו, זה לא... זה לא, כבר... רצו שהיא תצא מדי שלוש שניות החוצה, אבל לאזור הזה. אבל היא כבר לקחה שלוש שלשות ברבע הזה, זה כדורסל לא נכון, שהוא משחק לידיים של רמלה, והיא פשוט צריכה להסתובב במקומות שהיא חיובית עבור עצמה ועבור הקבוצה שלה. גם מצליחה ברבע הזה לשמור על הפער הדו-ספרתי. גרזון כבר אוספת את הנקודה ה-16 שלה, דיברנו על זה שהיא עם 15 נקודות בממוצע לערב, אז את יודעת איך מודדים את ההבדל בין שחקנים טובים לשחקנים ממש טובים. שחקנים שמצליחים לשדרג את המשחק שלהם במשחקים חשובים, במשחקי פלייאוף, ברגעים שככה הקבוצה צריכה. כן, ואת יודעת מה עוד? ספרי לי מה עוד? יציבות. יציבות. שזה, את יודעת, בדרך כלל משחקניות צעירות לא מצפים ליציבות, כי זה נדיר שזה קורה, אז גרזון, לא רק שהיא מוכיחה יציבות, כל משחק, היא נותנת את שלה, תורמת את שלה, גם בגילה הצעיר, ובכלל, וזה מבחינתי הדבר הכי מרשים שיש. הייתה שם דעתי החלקה של דאגלס, שגם מקבלת בסוף את השריקה לעבירה, אבל... בוא נראה. החזיקה פה את היד של טל. כן, החזיקה גם את היד של טל. האמת, לא ראיתי, שפה לשופט שככה... השריקה הייתה אגב לפני, זה היה טיפה לשריקה באיחור, אבל הוא שרק בעצם למהלך לפני אפילו ההורדה של הכדור לפרקט. אוקיי, הורדתי את הכובע. ג'יימס עכשיו מול קנון, דאגלס ככה פעילה כל הזמן, יכולה הייתה גם לקבל את העבירה על זה, לא מקבלת. אמן, לא נוטלת לג'יימס ללכת פנימה, איזה כדור! וג'נקינס בסוף תעשה את הנקודה. תקשיבי, קאי ג'יימס עד עכשיו לא מבינה איך הכדור הגיע לה ליד. כן, היא לא היחידה אגב, אבל זאת תעלב שעושה את זה בצורה כל כך מצוינת. ואגב, ג'נקינס, שוב, זה היה מאוד מפתיע כל ההחטאות של הלאפים, אבל עכשיו היא כבר קצת יותר מרוכזת עם זה, וזה הסגנון של ג'נקינס. היא, את יודעת, היא אוספת את כל הגארבג' שקורה על הפרקט, ורמלה לא שמה לב אליה. כן, ואני שוב מסתכלת על הקלעיות של רמת גן, וזה משהו שכיף לראות. יש שם ארבע שחקניות שנעות בין 9 ל-16 נקודות. כלומר, לגמרי קבוצה.
וכרגע זה מה שעושה את העבודה מבחינתן. כן, את יודעת, זה גם בגלל שאין להם איזה כוכבת אחת שלוקחת את הקבוצה הזאת על הכתפיים. נכון שגרזון היא הרבה עם הכדור, אבל בסוף היא גם מאוד מאוד צעירה, היא לא מתנהלת כאיזושהי סופרסטאר. לדעת, וזה הקאב אכיליס של רמת גן, כי אם באמת הייתה לה איזה ג'יימס הרדן, איזה מישהי שבאמת יכולה לקחת על עצמה, והיא המנהיגה, שזה ברור בהיררכיה שהיא מחזיקה את הקבוצה הזאת, אז יכול להיות שהיא גם הייתה עם הרבה יותר נקודות. אני מסכימה איתך שמנהיגות כמו של הרדן מאוד חסרה לרמת גן. מצד שני, בוא נשים את הדברים על שולחן. הרדן לא הייתה איזה טופ סקורית או איזושהי, זה הרדן שנה שעברה במנהיגות נתנה, אבל רמת גן עשתה את העונה באמת, היוצאת דופן, עונה באמת היסטורית מבחינתה של הדאבל, בזכות הקבוצתיות. כן. לא, והיה שם עוד הרבה אלמנטים כמו עדן רוטברג ועוד המון המון אלמנטים. אגב, אני חושבת שרמת גן לא היא עדיין לא צריכה להבין מה ההיררכיה בקבוצה, מי בעלת הבית, מי המנהיגה של הקבוצה הזאת, זה מכמה סיבות, אבל בהחלט, את יודעת, יכול להיות שאם לרמת גן היה את זה, אז היא הייתה עם יותר ניצחונות, ובוא לא נשכח, את יודעת, היא גם משחקת מול רמלה, עם שתי זרות. יכול להיות שגם רמלה עם הרכב יותר טוב בכלל, התוצאה כאן אחרת לגמרי. רמת גן, לפחות ביום של היום, היום קליות הזה, עם המשחק יחסית טוב של רוב השחקניות, צריכה לנצח את המשחק הזה אם היא ממשיכה ככה. כן, אבל יש עוד הרבה זמן לשחק. המון. ובואי, לא קבוצה כמו רמלה, זו קבוצה שאפשר להספיל אותה, בטח לא אצלה בבית. הרפר עכשיו, למרות שהיו שלוש שניות, שידרה לעצמה עוד ככה חצי שנייה על מצב טוב. הרפר מאוד מרשימה, 15 נקודות, גם היא, את יודעת, עם 75 אחוז. חמישה ריבאונדים. כן, 75 אחוז מהשדה, 100 אחוז משלוש, חמישה ריבאונדים, כמו שאמרת, משחק מצוין שלה. כרגע ליני הרפר נראית בהחלט כמו ככה תוספת טובה לפאזל של רמת גן. סך הכל משחק שני שלה בליגה. קיינון היא מחתה לא כל כך אופיינית. גם היא לדעתי מתחילה לוצאת עייפה. שירה רוצה פסק זמן, אולי גם כדי לתת לה את האקסטרה דקה הזאת של המנוחה, וגם בגלל שההפרש מתחיל לצמוח. רמת גן כבר בפלוס 13. ברון עכשיו עושה את העבירה הזו. המצב העבירות שלה, שנייה שלה בסך הכל. אבל הנה, עכשיו רמלה מגיעה לארבע עבירות קבוצתיות, שתי דקות לסוף הרבע. עד עכשיו היא הצליחה לשמור על עצמה טוב יותר. השירה ביטלה את הטיימאוט? כן, ביטלה אותו. אוקיי. כן, היא נושמת? עכשיו שהייתה הפסקת משחק, אז היא לקחה נשימה. גרזון. שש לזרוק. הרפר, מול חנון. וואו, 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 וואו. תקשיבי, מריאן חנון נצמדה לה לחולצה. כן, כן. שמה לה יד על הפנים בסוף, וליני הרפר עם שלשה ענקית בכלל, רמת גן, ממשיכה במופע מעבר לקשת. כן, את יודעת, מריאן חנון עשתה באמת הכל כמו שצריך, אבל ליני הרפר היום לא מסוגלת להחטיא. הנה אגב המסירה מאוד מאוד יפה של טל לג'יימס שלא הבינה מה קורה ואיך הכדור הגיע אליה וג'נקינס בעם, איסוף בעם. פה אנחנו רואים את קנון שעושה טוב מאוד. להעביר. כן, והנה פה גם את הג'אמפשוט לפני זה של הרפר, את היום כל הסלים שלה נכנסים, היא לא נוגעת בכלל בטבעת. ופה שוב מים חנון שמה יד, אבל הרפר באמת היום לא מסוגלת להחטיא. 17 נקודות. אחוזים מצוינים, ואתה באמת, רמת גן, שוב, אוקיי, הסטטיסטיקה אמורה להתיישר, אבל ממשיכה באמת עם אחוזי קליעה מצוינים היום. לא, הם ירדו מ-70 ל-61. כן, אז מבינה, אז הסטטיסטיקה, את יודעת, בדרך להתיישר, נקרא לזה, 18 אסיסטים, באמת יפה מאוד, ורמלה תקועה. רמלה בהחלט תקועה, קלה רק 11 נקודות ברבע הזה, קשה לה מאוד לייצר נקודות. אגב, גם היא סובלת מאותה מחלה של רמת גן, שאתה חסרה לה בעלת הבית. מיטשל, שגם הייתה סקורית מצוינת, גם לקחה את הכדור ברגעים החשובים והקריטיים, לא נמצאת פה. וזה חסר מאוד לרמלה. קנון באמת מנסה הכל, ואתה יודעת, היא את שלה עושה, אבל זה לא מספיק. כן, רמלה גם לא באחוזי קליעה כל כך טובים היום. 38 אחוז בסך הכל מהשדה, 3 מ-14 ל-3. ומול המפגן ההתקפי של רמת גן כרגע זה לא מספיק. מצד שני, יש צד שני, יש עוד 11 וחצי דקות למשחק. את יודעת כמה זמן זה? מלא. מלא, בטוח שמשחקים מול, כמו קבוצה, מול, כמו רמלה. אחרי
מתווכחים שם על קנון, תראו שלוש שחקניות מנסות לעצור אותה, ובסוף אחת מהן תקבל את השריקה לעבירה, הם כולם מניפות ידיים, זה סלס, ברמן וגרזון, זה גיל ממוצע 19. כן, עושה טוב רמלה שהולכת על קנון, כי היא באמת השחקנית, שוב, היו עליה שלוש שחקניות. כדורסל נכון, זה באמת להוציא לקליות שעומדות מעבר לקשת, אבל אני חושבת שהיום קנון מרגישה שאם לא היא אז מי, כמו שאומרים, והיא מצליחה לשחות את העבירה. ואם יש משהו שמחזיק היום את רמלה בתמונה, זה ללא ספק זריקות העונשין. זה לא רק אחוזים, אחוזים טובים, כמעט 90% מהקו, אלא באמת כמות הזריקות שיש לה. בטח ביחס לרמת גן, וזה עוד אחרי שרמת גן הכפילה ברבע הזה מספר הזריקות שלה מהקו. ועדיין, זה 14 הפרש, 64-50. רמלה אגב הובילה פעם אחת במשחק הזה, וזה היה ל-10 שניות. בהתחלה. בהתחלה. כן. גרזון עכשיו... זה לא משנה מי שם על היד על הפנים, גרזון עם עוד נקודות ועוד נקודות, יש לה כבר 18. איזה כיף, וואו, איזה פשוט תענוג לראות, את זה סוג השחקניות שבשבילה באים לראות משחקים, תראי, גם בהגנה היא פעילה מאוד, ופשוט היא גם גבוהה מאוד, וגם השחרור כדור שלה הוא מעל הראש, ומאוד מאוד קשה לחסום את זה, וזה יפה מאוד. כן, ומשהו כרגע ברמלה נראה קצת כבוי, קצת לא מאמין בעצמו. שוב, אני חוזרת והציינתי את זה גם קודם, רמלה משחקת עם שתי זרות, ובתקופה האחרונה הצליחה עם איזשהו טורבו ולהוציא ככה נקודות וניצחונות. היום אנחנו רואים את החיסרון של עוד שחקנית יוצרת בקבוצה הזאת, עוד שחקנית שגם תוכל, אתה יודעת, לתת קצת גוף בהגנה, אבל לא פחות מזה לייצר את הנקודות בהתקפה. מיצ'ל היא ללא ספק מישהי כזו, אם וכאשר תחזור לקבוצה. לא יקרה כנראה בשבוע הקרוב, אבל יש סיכוי שלאחר מכן זה יקרה. כן, אבל אני מאוד מקווה ששיר, הנה אנחנו רואים אותה פה בקלוז-אפ, אני מאוד מקווה שהיא מתעסקת בעיקר במה שיש ולא במה שאין, כי אתה יודע, לפעמים כמאמנת כדורסל, יש המון דברים שקורים בעונה שהם פשוט לא בשליטתך, וצריך מאוד מאוד חשוב כל הזמן להתעסק במה שיש, ולשדר את אותו דבר גם לשחקניות, מה גם... שכמו שציינתי לפני זה, יש לרמלה שבוע מאוד מאוד חשוב, אגב שבועיים, לא רק המשחק חוץ מול נסיבה בליגה האירופאית, אחרי זה הם חוזרות לפה משחק ביתי עוד יותר חשוב, ואנחנו כמובן רוצים שהנציגה שלנו באירופה תצליח. כן, ואני חושבת שבסך הכל תעת רמלה שכבר כמעט חודש עם שתי זרות מוכיחה את זה, שהן מתמחדות במה שיש. היום מול רמת גן המשודרגת זה קצת יותר קשה, קנון שם נאבקת אבל לא עושה את הנקודות, סלסה לריבאונד. ואולה אולה נכנסה לשחק שוב ברמת גן, הנה היא כאן עם הכדור. זה משהו קצת מוזר ברמת גן, זה או שאתה משחק עם שש שחקניות או חמש וחצי כל המשחק, או שבבת אחת הוא שולח את ברמן, את סלס ואת אולה אולה למגרש, כדי השניות האחרונות של הרבע הזה, את יודעת, כדי לתת טיפה מנוחה ולחבר אותה לרבעים. אבל אני אשמח לראות אותם בחלק השני של העונה, משחקות קצת יותר. רבע שלישי מסתיים, רבע טוב מאוד מבחינתה של רמת גן. כמו שאתם רואים, חוזרות ל-22 נקודות, מנצחות 22-15 את רמלה ברבע הזה, ובעיקר מייצרות לעצמם פער די מבטיח של 13 נקודות לקראת 10 הדקות המכריעות של המפגש. כן, אני חושבת שבסך הכל רבע טוב של רמת גן, שלא נתנה לרבע השני, לדקות האחרונות של הרבע השני, שהיו לגמרי במומנטום של רמלה להשפיע עליה. מצד שני, שוב, הרכות הזאת של רמלה שמאפשרת 22 נקודות לרמת גן. זה בעיניי הסיפור של רמלה מעבר לקשיים ההתקפיים. אנחנו רואים שוב, רמלה מגיעה הרבה יותר טוב והרבה יותר פעמים לעונשין כמובן, אבל משלוש, את יודעת, 11-18 אחוזים מצוינים. מעבר לזה, גם באסיסטים, גם בעיבודים, אין איזה פער גדול בין שתי הקבוצות, אבל את יודעת, באמת, האחוזים המצוינים של רמת גן מעבר לקשת, והרקות של רמלה בהגנה מאפשרת לרמת גן לקלוע 22 נקודות. וכשאת ביום התקפי חלש ואת רק עולה את 15, ההפרש גדל. אמא קנון עם 22 נקודות מובילה את הקלעיות של רמלה, אחרי זה ברון עם 11 והרסלר עם 10, בצד השני ברמת גן, גרזון עם 18 נקודות מוליכה את טבלת הקלעיות, הרפר עם 17, בשקט בשקט עושה באמת עבודה נהדרת, ג'נקינס עם 11, לב עם 9, ג'יימס עם 8,
זה כאילו מתחיל להזכיר את המספרים של רמת גן בשנה שעברה, רק תחליפי את עדן רוטברג בירדן גרזון. כן, אמרתי ירדן גרזון, אז ראינו עכשיו שלשה שלה שוב, היא באמת מדהימה, אבל באמת משחק מאוד מאוד קבוצתי של רמת גן ומאוד שוויוני, זאת אומרת כולן באמת מאוד מעורבות, אז נכון, גרזון מובילה עם 18 נקודות, אבל גם הרפר דווקא כמה סלים סופר חשובים, קלאץ' כאילו, זאת אומרת סלים מאוד מאוד יודעת במומנטום מאוד טוב, וכן ג'נקינס שוב יכלה גם להיות קל עם 20, עם 11 היא החתיה איזה 4 לאפים, טל לב קצת נעלמה מהרבע הראשון עם השלוש שלשות של ה-9 נקודות, משהו בטל לב קצת קבוי. אני לא באמת מודאגת, כי את יודעת, אנחנו יודעים איזה כישרון יש לשחקנית הזאת, אבל דעתי, לא צריכה רק לחכות לקבל את הזריקות הפנויות האלה. קבוצות יודעות איך לעצור, איך לנסות לעצור את הלב. צריך לשים עליה יד ולא לתת לה לקלוע. אז היא באמת פתחה מצוין עם שלוש שלשות, אבל מאז על אותם 9 נקודות. אבל שוב, בסך הכל, באמת משחק קבוצתי ויפה של רמת גן היום. רבע האחרון יוצא לדרך, רמלה עם ההתקפה הראשונה, חוזרת לחמישייה כמעט זאת שפתחה את המשחק, חנון עכשיו על המגרש במקום מופר שלום, והרסלר שעד עכשיו התמקדה בעיקר ככה בלנסות לקלוע לשלוש או עם הפנים לסל, עכשיו עושה קצת תנועה עם הגב. מציעה שם את העברה השלישית מטל לב, רמת גן אגב מצליחה יפה לשמור על ג'יימס, רבע שלם בלי עבירה רביעית, מה שככה יאפשר לרועי לזר להיות זה שמקבל את ההחלטות אם היא כן או לא נשארת ברבע האחרון ולא בגלל ענייני העבירות. פאולינה הרסלר עם הזריקה הראשונה מהקו מדויקת, כדור השני בחוץ, היא הרגישה שהוא הולך להיות בחוץ, כן. לפי התנועה שלה. הרפר עכשיו, אריק גרזון שתגיע, ואז לא נותן את הכדור, הנה זה הולך לטל לב, ג'נקינס שם, רמלה באזורית. שבע לזרוק, רמת גן צריכה לשים לב לאזורית הזו. כן. רמלה באזורית שבשניות האחרונות עוברת לאישית, ובאמת מרים חנון מצאת עצמה על, על ג'יימס, אבל מרים חנון מוכיחה לנו העונה שהיא לא משחקת הרבה דקות, אבל בדקות שהיא על המגרש, היא נותנת גוף והיא נותנת העבירות, ועשתה עכשיו עבירה טובה בטיימינג טוב. איזה יופי, גרזון. וחנון שם עם הגג הזה, על הרפר, שאת עכשיו לא מבינה איך ולמה, אבל בפחות מהזווית שלנו זה באמת נראה נקי. כן, אז חנון, זה נראה גם תרגיל מתוכנן של רמת גן. כן, אבל מאוד יפה. תראי, אופ, טאץ' פס של גרזון, גם זה נראה קל, מורן, תאמיני לי, זה לא כזה פשוט לעשות את המסירה הזאת. אבל קרדיט למרים חנון ששוב בהגנה נותנת. אז הכדור שוב של רמת גן מאותה זווית, הפעם הם יצטרכו ללכת איזה נראה לי משהו קצת אחר, כי רמלה כבר מכירה, קשים אפילו להכניס כדור, אבל בכל זאת כשיש לך את גרזון על כמעט 1.90 מטר שלה, יש מטרה טובה להכניס אליה את הכדור. שש לזרוק עכשיו, הרפר, ג'יימס עושה את החסימה, הכדור הולך ישר לידיים של חנון, אף אחד לא רצה איתה, צריכה לעצור, רואה את ברון בצד השני. עכשיו אייזנר, שנה שעברה לפני שנתיים, אתה עושה בום מהטווח הזה לשלוש, עכשיו לא מסתכלת לסל. כן, ותראי, רמלה היו בסיטואציה של 3-1, ואת לא מצליחות, ירידת הגנה טובה של רמת גן, אבל רמלה לא מצליחה להניש את רמת גן. ובמקום תיאת, להיות ב-10 הפרש, היתרון עדיין ב-12. וג'נקינס שככה בדקות האחרון קצת נעלמה, היא גם שוב לדעתי מנסה לנשום על המגרש, שהיא אחת השחקנות היחידות שלא נחה ולו לשנייה אחת. לא, תיאת מה, היא נחה ל-20 שניות, סליחה, אני מתקנת את עצמי. מתחילת המשחק הזה. כן, אבל היא נותנת, היה אפשר לראות שמה ב... כבר אופנסיב ריבאונד הרביעי שלה. גם אופנסיב ריבאונד, גם שמה גוף, תיאת, היה אפשר לראות שמה בתחתית המסך אותה, באמת שמה גוף על קנון, מזיזה אותה והולכת לאופנסיב ריבאונד, 12 נקודות, 5 אסיסטים, היא בדאבל דאבל, יש לה כבר 12 ריבאונדים, ושוב, היא אכלה קל להיות עם 20 נקודות היום. ובסך הכל, שוב, אני חושבת שבפרי-סיזן שרועי לזר בנה את הקבוצה מבחינת ג'נקינס, היא הייתה אמורה להיות הזרה הזאת שעושה את כל ההסל פליי ונותנת גוף, איכשהו מפה לשם היא נהייתה בהיררכיה אחת האמריקאיות המובילות, אבל באמת היום היא מצוינת.
הרפר שם, שתי הקבוצות מאוד מסתבכות עכשיו, גרזון נזהרת לא לעשות עבירה, ובצדק, יש הגנה שמחכה מאחור, וחנון... כמה שהזריקה הזו הייתה חשובה לרמלה, וגם בשבילה ככה, את יודעת, כדי להיכנס לעונה הזאת גם מבחינה התקפית ולא רק מבחינה הגנתית. אבל זה מין שתי דקות ש... שום דבר שנראה כמו כדורסל לא ממש יוצא מהן, עוד לא היה לנו אפילו סל שדה אחד, יש לנו שתי זריקות עונשין, שתי נקודות מהעונשין, יותר נכון. כן, אני חושבת ששתי הקבוצות קצת עייפות, אבל שוב, זה משרת את רמת גן, 13 הפרש, רמלה לא מצליחה לנגוס בהפרש, ואת יודעת, כל עוד הקבוצות מחליפות טעות בטעות, אז זה טוב לרמת גן. כן, הנה כאן הכדור שמסתובב לו על הפרקט יחד עם השחקניות. בסופו של דבר זה של רמלה לעוד 11 שניות על שעון ההתקפה. קנון, יש לה את אייזנר שרוצה כדור, קנון הולכת פנימה. כדור בסוף בידיים של טל לב. גרזון עכשיו, משרים אותה לשלוש, שירה ביקשה טיימה אותה, לפני שירה הטיימה כדור נכנס או לא. הכדור לא נכנס, וג'יימס שמחה בדיוק לעשות את הדברים האלה. קצת פחות את הריברס לאפ, אבל יש לה את, את המסה, היא גם אחת היחידות שנחה מהשחקניות שנמצאות עכשיו על המגרש. את אומרת, היא פרש, היא בא פרש. כן, ג'יימס, את יודעת, אפשר להגיד הרבה דברים על היכולת הטכנית, אבל היא מאוד מאוד מחויבת. אני מסתכלת עליה, היא כל הזמן עיניים לרועי לזר, מסתכלת, מקשיבה, מקבלת את הביקורת, ואת יודעת, רמלה נראית שהיא נשברת. שוב, יש המון זמן לשחק. אבל רמלה, משהו בשפת גוף ככה, אתה נראה שקנון טיפה להתעייפה, אתה תהיה מחתיאה עכשיו לאפים וזריקות שהיא במחצית הראשונה עשתה בקלות. הנה שרון דרוקר, המאמן הלאומי שלנו, בא לראות את השחקניות שלו. ורמלה צריכה איכשהו, יש לה 7.5 דקות, את יודעת, גם לנסות למחוק פער של 15 נקודות ולנסות להציג כאן כדורסל קצת יותר טוב. כן, כרגע זה בהחלט נראית משימה לא פשוטה עבור השחקניות של שירה העליון, בעיקר באופן שבו הן נראות, כי שוב, 15 הפרש, 7.5 דקות, היו דברים מעולם, היו דברים קשים יותר. לגמרי, זה משהו בשפת גוף, זה משהו בפן המנטלי, שוב, הקושי הזה באמת של הסגל הקצר, והחוסר במיצ'ל שהיא הכוכבת של הקבוצה, אבל שוב, אנחנו מתעסקים במה יש ולא במה אין. נגד רמלה, נגד קבוצות של שירה, אסור להספיד עד הרגע האחרון. רמלה חוזרת מפסק הזמן עם ההתקפה הזו. כפר שלום חזרה עכשיו במקומה של חנון, ארסלר. קצת איבדה את הביטחון בזריקה לאור ההחטאות האחרונות שלה. אייזנר עכשיו. רצינו לנסות לבודד אותה לגרזון. נשים פנימה את הכדור יפה להרסלר. מצליחה להגיע עד הטבעת, אבל לא לעשות את הנקודות. התקפה נכונה של כן. רמלה מבחינת הכדורסל, אין מה להגיד. כן, כן, סבלנית, אבל היום תעתים רמת גן ביום מצוין באחוזי קליעה, אז רמלה קצת פחות עם 35% מהשדה. ג'נקינס, ארסלר עכשיו עושה את החסימות, לפחות הגנתית ככה רמלה מצליחה טיפה לשפר את עצמה ברבע הזה, אולי עכשיו, או זה נכנס פנימה ואת רואה עליה. היא קלעית פה, כן, כן. לטוב ולרע, היום היא רק עם 5 מ-13 מהשדה, אבל היא גם יודעת לזוז נכון כדי לקבל את הכדורים. גרזון, לא החליטה אם היא רוצה לזרוק או למסור, אז זה מה שקרה בסוף, והנה 4 מול 1, זה צריך להיגמר בשתי נקודות, כמעט אין דואן, נופר שלום טוענת שגם הייתה שם עבירה של טל לב שלא נשרקה. ורואי לזר לא מחכה עכשיו שרמלה תצליח להוריד את ההפרש עוד קצת, מרגיש שתי התקפות, מרגיש קצת רפיון בקבוצה שלו, ואשר לוקח פסק זמן, לא של הפועל יונת חולון, תאים של מכבי עירוני רמת גן, אבל כן, בסדר. כן, מי שהתבלבל, אז פה אנחנו רואים באמת הרסלר לגמרי קלעית, החצי מרחק הזה, זה התחום שלה, ופה רמת גן לא יורדת להגנה, וטל לב יצא בזול, היה בקלות יכול להיות שריקה שם של N1, וכמו שאמרת, רועי לזר מזיק את הטיימאוט כי רק 11 הפרש, ושוב אני אגיד, רמלה, זאת קבוצה מסוכנת. לא משנה מה, לא משנה באיזה סגל היא קבוצה מסוכנת, ורועי לזר יודע את זה, ולכן הוא בטח מדבר עם השחקניות שלו עכשיו, יש 6 דקות, קצת יותר מ6 דקות, המון זמן לשחק. צריך להמשיך לשחק את הכדורסל החכם שהביא אותם לסיטואציה שהן נמצאות עכשיו.
שש דקות 22 שניות לסיום המשחק. אנחנו זוכרים לא מעט דרמות ומשחקים גדולים שהיו בין שתי הקבוצות האלה בשנה שעברה. ולכי תדעי, לאן המשחק הזה יוביל אותנו? הרגע זה על 69-58. אני מתאים לי דרמה. מתאים לך דרמה, כן. יאללה. אגב, היינו ביום שישי אם ב... נתחיל שבוע, אם סיימנו שבוע בדרמה, ובוא נתחיל שבוע בדרמה, את אומרת. היינו ביום שישי בחיפה מול פתח תקווה, הייתה שם אחלה דרמה. מתאים לי גם היום, בטח. לב עכשיו. הרפר. הוא חוזר לטלב, אלה הדקות שלה בדרך כלל, עושה את ההטייה הזה בחוץ, ג'יימס על הריבאונד. בשלב הזה, ג'יימס צריכה, היא לא יכולה לקחת ולהוציא החוצה כי לא היה שעון חדש, אוקיי, אז אני חוזרת בעצמי. אייזנר. יש סל, גם שריקה לעבירה. וגם טכנית. וגם טכנית ללזר, שנדמה לי שטען שהיו שם צעדים בכלל, וזה יכול להיות רגע של מומנטום. כן, בהחלט. אז בואו נדבר על גילי אייזנר, שכשהיא עשתה את המהלך הזה, אמרנו, היא צריכה להיעט. השחקנית הזאת לא צריכה להיעט. זה המשחק שלה, לטוב ולרע, ויש לה כבר 8 אסיסטים, ואסיסט גדול עכשיו להרסלר, ושוב, מחצית מצוינת של הרסלר, שסיימה עם השש נקודות שהיא קלה רק ברבע הראשון, ועכשיו היא כבר על 15, ועוד מעט תהיה לה הזדמנות לקלוע עוד אחת בונוס מהקו. ושוב, מפה לשם 9 הפרש, אולי יהיה עכשיו 8, קצת פחות מ-6 דקות. אמרנו דרמה? כן, כן. קנון החטיאה את זריקת הבונוס על העבירה הטכנית. הרסלר עכשיו עם הזריקה למהלך שלה, וזה הולך פנימה. ההפרש יורד ל-8, 69-61, פאולינה הרסלר עם 16 נקודות. רמלה עכשיו עם לחץ על הכדור. גם הקהל קצת מתחיל לעודד ולדחוף את הקבוצה, הרפר, איזה יופי, משנה כיוון, כן. משמאל לימין. כן, כן. לא, ואמרנו, גם כל סל שלה זה כאילו דאגר כזה, זה חץ בלב, שוב, רמלה הייתה עם חילופים על חסימות, אבל היום הרפר באמת בלתי ניתנת לעצירה. ברון עכשיו, לקצ'ן שוט שלה, השווה על השלשה לפני שהיא קיבלה את הכדור וראו את זה, ורזר אומר, תעברו את החצי. נדמה לי שהרפר כבר מתחילה לחשוב קצת על איך גם מושכים זמן. אבל גן רוצה ניצחון בשלב הזה של העונה. אחרי 3 הפסדים מאוד מתסכלים לקבוצות שלפחות מבחינתה על הנייר. היא לא חשבה שהיא תפסיד להן. חיפה, פתח תקווה, ראשון. שבינתיים אגב, בואו נזכיר, חיפה וראשון הציעו עם שתי הקבוצות היחידות הבלתי-ניצחות. אבל בואו לא נדבר על רמת גן, בואו נדבר עכשיו על רמלה שמתחילה לגלות את עצמה מחדש. הנה הרפר עם עוד שלשה. ההפרש מצטמצם שוב, 71-64, 7 הפרש בלבד. לב עכשיו, ג'יימס רוצה כדור, 3 עליה, לא עושה את הנקודות, קנון עם הריבאונד. המתגן צריכה את הכדור בידיים של גרזון עכשיו. לגמרי, גרזון והרפר, אלה השחקניות שהביאו את רמתגן לאן שהיא נמצאת, ואלה השחקניות שצריכות לעזור לנצח את המשחק הזה. ושוב, המהלך כדורסל הוא נכון, ללכת פנימה לג'יימס, יש שם מיסמאץ', אבל שוב, ג'יימס היא לא השחקנית מטרה שרמת גן באמת מחפשת, ושוב, החטאה שלה, ואת יודעת, רמלה, זה לא הכי יפה, זה לא הכי מעודן, אבל זה בשיניים, וגם משחקים כאלה צריך לדעת לנסות לנצח. ג'יימס עושה עכשיו את העבירה הרביעית שלה, שחקנית ראשונה הערב עם 4 עבירות, למרות שמשכה את זה אחרי שהיא עשתה את השלישית אי שם בדקה 13. ברון אל קו העונשין, 6 עבירות כבר אליסה ברון סוחטת. יותר מכל שחקנית אחרת שנמצאת כאן על המגרש היום. לא, סליחה, קנון שחתה 7. גם שמה את שתי זריקות העונשין. משחק חדש. 5 הפרש בלבד. 4:20 לסיום. לזר אומר, הולך על הרכב יותר נמוך עכשיו. כן, וזה מעניין. ואגב, אני קצת יכולה להבין אותו. אני לא חושבת שג'יימס, היא באמת מהווה את הערך המוסף, לא היום, שהוא מצפה. אז הוא מוריד אותה, מכניס את סלס, אבל סלס גם במחצית הראשונה נכנסה והיה לה איבוד כדור שטותי לגמרי. והאיבוד כדור עכשיו, ברבע הרביעי, הוא כבר הופך להיות סופר קריטי. ומפה לשם, משם לפה,
לפני שתי דקות היה 13 הפרש. עכשיו 3. רק 3 הפרש, ריצה של 10 נקודות, באמת 14-2 לרמלה, וזה יפה ומרשים, וגם לא מפתיע, כי אנחנו מכירות את הנפשות הפועלות. הנה, אנחנו רואים פה את אייזנר, באמת עם המסירה הגדולה שלה להרסלר, שבאמת, את יודעת, סיימת המחצית עם 6, עכשיו היא כבר עם 19. פה הרפר, באמת, שהיא היום פשוט מצוינת, עם 19 נקודות יפות שלה. הרסלר שוב, באמת, היא השחקנית היציבה, דווקא מחצית שנייה שקנון קצת התעייפה, הרסלר בהחלט מחפה עליה, וזה עשה לעקו כואב של ברון, שבאמת בגלל העיבוד כדור באמת לא מחויב בשום צורה של רמת גן. כואב מבחינת רמת גן, משמח מבחינת רמלה, טוב, רצית דרמה, נכון? אני רציתי דרמה, ואני תמיד מאוד מאוד מרוצה שהדברים שאני רוצה קורים, מורן. מי לא? כן. מי שחסרות לי כרגע ברמת גן זה קודם כל תלף, דיברת עליה, 9 נקודות, זה 9 נקודות מהרבע הראשון אני חושבת, כן, מאותם 3 שלשות של הרבע הראשון. היא לקחה עכשיו קצת יותר זריקות, אבל שוב, משהו שם מרגיש שוב קצת חסר ביטחון, נתתי על המגרש, אין לה רואים. לא חושבת שהמונח חסר ביטחון ותלף חיים ביחד. כן, אבל משהו שם מאוסס מאוד, את יודעת, שוב, לא נעשה מזה יותר ממה שזה, כן, אבל... היא על הפרקט, אין לה תחליף באמת ברמת גן, וגם רועי לזר צריך אותה. אין ספק שראינו איך רמת גן נראית כשתה לב טובה, וזה היה ברבע הראשון, והקבוצה קלה 29 נקודות. כן, רמת גן גם צריכה לתודות לגרזון, שלא קיבלה כל כך כדורים בתקופה האחרונה. היא לא מובילה את הכדור, הרפר יותר, את יודעת, גם רמלה לא פריירות, הדביקו עליה את ברון, שדי פחות או יותר שומרת פייס טו פייס על גרזון, הנה אפשר לראות, פשוט לא נותנת לה לקבל את הכדור. בסדר, זריקה לא טובה שם, שלטה לב, שלא הצליחה להגיע למצב זריקה. אמרנו קודם איך יוצאים מפסק זמן, אז ככה לא יוצאים מפסק זמן. המתגן קצת מבולבלת, מתקשה מול השדרוג האינטנסיבי של רמלה בדקות האלה. כן, והמפתח פה באמת הוא הפייס טו פייס הזה של ברון, שפשוט מונע את הכדור מגרזון. וגורם לרמת גן לעשות להסתדר בלעדיה. כן, אבל רמת גן היא קבוצה של עוד שחקניות, וראינו את זה. היא לא אמורה לעשור רק על זה, ותראו את ברון יואו, לוקחת את המשחק עליה וכבר ראתה את הכדור בפנים, אבל איך אמרת, נכנס ויוצא. אז זה מה שקרה כאן עכשיו. עדיין משחק של 3, 71-68. הרפר מסמן את תרגיל. שתי הקבוצות יש עד פסק זמן אחד. הרפר מול נופר שלום, מצליחה להוציא ממנה את העבירה. אמרנו שמאלית, אבל אתה יודע, את לא מפחדת ללכת גם בימין. כן, כן, היא בהחלט מאוד מאוד מסוכנת, גם ימין, גם שמאל. יודעת ליצור לעצמה מצב קליעה, ואגב, מה שהיה מאוד מאוד חסר עם מינגו האמריקאית שהרפר החליפה אותה, זה באמת לא היה ברמת גן מי שתייצר נקודות. ואת זה הרפר היום עושה מצוין, זה הנקודה ה-20 שלה. והמון שקט בעיקר בפן המנטלי, כשהמשחק צמוד והוא קריטי ברבע הרביעי, במאני טיים, יש שחקנית שהיא מרגיש שהיא רוצה להיות הבעלת בית. כן, וגם עושה את שלה מקו העונשין, מחזירה את רמת גן לחוף מבטחים של 2 פוזשנים, 5 הפרש, 73-68. נכנסים אוטוטו ל3 הדקות האחרונות של המשחק הזה. ברון עכשיו, אייזנר רוצה כדור, זה מגיע אליה. 8 לזרוק. אייזנר, הולכת שם להרסלר, לוויק סייד, ל3. הוא בחוץ, חוזר איכשהו אליה, וזה כבר הולך פנימה. מהלך גדול של גילי אייזנר, שעוד לפני שהיא הלכה את הפיק אנד רול, היא כבר ידעה שהיא מוסרת להרסלר בפינה, זה לא פשוט למסור את המסירה הזאת. ורמלה לוקח את האופנסיב ריבאונד ומצליחה לצמצם שוב ל3. לב עכשיו. ג'יימס מסדרת לשם את החסימה. וואו. סירה לא טובה להרפר. אייזנר חוטפת אותה, יש לה את קנון שרצה איתה ביחד. תרסמו אסיסט עשירי לגילי אייזנר. במשחק של נקודה אחת בלבד. 73-72. אמא קנון עם 24 נקודות. רמת גן בלחץ עכשיו. הרפר, עשה קצת להרגיע, יש 8 שניות לזרוק, ג'יימס בא כדי לחסום, הרפר מחפשת שם את ג'יימס, זה קשה, וקאי ג'יימס גם עייפה, אמרתי קודם שהיא השחקנית הפרש, אז לא ממש,
לא, ושוב, יש דברים שמאוד ברורים שהיא לא מסוגלת לעשות. דווקא עכשיו הרפר, את יודעת, או הייתה צריכה לקחת את זה בעצמה, והיא חיפשה למסור. חבל. אייזנר עכשיו, אל ברון, האם רמלה יכולה לעלות ליתרון שני מתחילת המשחק? ברון עם זריקה קצת קשה, אין שם שריקה לעבירה ובצדק. הייתה צריכה ככה לחזור לדברים שעבדו לה טוב קודם, לא לנסות להציל את המולדת. לבד, לשתיים. כמה זה חשוב. לשתי נקודות ראשון של תל לב. כל הנקודות הקודמות שלה היו משלוש. הפעם האחרונה שהיא קלה הייתה בדקה 11 בערך. אבל הנה זה מגיע בדקה 38. וכמה זה חשוב. לפעמים זה לא משנה מתי, זה משנה מתי, זה לא משנה איך. ופה חוסר הבנה של רמלה. איבוד כדור. אבל שוב, יש המון זמן, נזכיר, שתי הקבוצות, יש להם פאול אחד לתת. פאול אחד, פסק זמן אחד, גם לשירה וגם לרועי. קודם כל, רמת גן עוברת את החצי. תל לב. וואו, תל לב. יש לה מזל שג'יימס לקחה את הריבון, כי ג'יימס סימנה לה קודם לאט, ולאט זה הדבר שבאמת רמת גן הייתה צריכה עכשיו. כן, ורמלה יכולה לכעוס על עצמה מאוד, כי הזריקה של טל לא הייתה טובה. היא הייתה צריכה לקחת את הריבאונד הזה. שלוש לזרוק, ג'יימס מסתכלת, עושה נקודות, אז תקשיבי, קאי ג'יימס, היה לה כזה מין רבע דרדלה, אבל עושה עכשיו שני מהלכים גדולים, שיכולים להיות אולי ההבדל בין הפסד לניצחון מבחינתה של רמת גן. כן, לגמרי, ורמלה הייתה, עשתה את כל הטעויות האפשרויות גם בחצי דקה האחרונה. איבוד כדור, נתנה לרמת גן לקחת אופנסיב ריבאונד, ואת יודעת, שוב, עוד הרבה זמן לשחק, אבל רמלה יכולה להיות קצת מבואסת על קבלת החלטות האחרונות שהיו פה. והנה קאי ג'יימס. סל כל כך חשוב, את יודעת, באמת, יש סלים, כמו שאמרתי, את יודעת, דווקא לפני זה רמת גן הלכה אליה, אמרנו, וואלה, אולי פחות, אולי שהרפר תיקח את זה, אבל עכשיו קאי ג'יימס מחזירה ובגדול, באמת סל סופר חשוב. הכדור עכשיו של רמלה, רמלה חייב את סל. 50 שניות, כבר 5 הפרש, היא לא רוצה להגיע למצב שהמשחק הוא כבר 3 פוזיישנים. רמלה חייב את צהל, ואחרי זה לשחק decent defense ולנסות לייצר עצירה. חמישים ואחת שניות ועוד 7 עשיריות, זה מה שנשאר לסוף המשחק, 77-72, 5 הפרש, רמלה הצליחה להתקרב עד לכדי נקודה אחת בלבד מרמת גן, שנזכיר יתרון השיא שלה עמד על 16. הרמת גן עכשיו עם סל גדול של תל לב, עם ג'יימס עם דאבל מהלך, קצת נושמת, אבל מול רמלה זה קצת לנשום, אוקיי? הרבה לנשום זה רק בסוף המשחק. בואו נראה את ההתקפה הזו, ההתקפה של רמלה כרגע. אייזנר עם הכדור, הנה ברון, עושה את ההטייה, מחליקה, מוציאה את זה לקנון, קצר מדי, נופר שלום על הריבאונד, זה לא נגמר. ברון למה? עכשיו... למה? למה? כדור הזה שוב נופל לקנון, ועכשיו גרזון חוטפת אותו, ולדעתי כאן נגמר המשחק מבחינתה של רמלה. רמלה צריכה לעשות עבירה, קודם כל אין להם עבירה רביעית, אז עבירה תעצור את השעון. אבל עם המשחקים האלה, ולא ברור לי למה רמלה התאבדה. קודם כל, רמלה הייתה יכולה ללכת גם על 2. לא הייתה חייבת ללכת על 3. לגמרי, ולקחה שתי אופנסיב ריבאונד. לא היה סיבה לקחת זריקה לא טובה. היה אפשר להוציא החוצה ולשחק התקפה. אבל שוב, את יודעת שהחמצן לא מגיע, והעומס הוא גדול, והלחץ כמובן. אז באמת החלטה לא טובה, ונראה שרמלה ויתרה על המשחק. כן, רמלה לא עושה עכשיו את העבירה. כן. ואם היא לא עושה את העבירה, נותן לרמת גן להעביר את הזמן. 13 שניות אחרונות, זה 5 הפרש, רמלה עוד תוכל אולי לקלוע כאן איזשהו סל אחד שלא ישנה כנראה הרבה, גם זה בחוץ. 6 שניות אחרונות, שירה אומרת, בלי עבירה, חבל, המשחק הזה נגמר, הולכת כדי ללחוץ את היד לרועי לזר. 77-72, מכבי רמת גן מנצחת את אליצור רמלה, רמת גן עם ניצחון הליגה השני שלה, רמלה עם הפסד ליגה שני. תשמעי, רמת גן מנצחת היום בזכות, משחק שבו היא הובילה במשך 39 דקות ו-50 שניות.
יש לה גם הרבה סימני שאלה לגבי איך שנראתה ברבע האחרון, אבל מבחינתה מה שחשוב היה אחרי שלושה הפסדים בליגה זה לצאת עם ה-W. רמלה בצד השני הראתה המון אופי, בטח ברבע האחרון, שוב נזכיר, משחקת עם שתי זרות בלבד, אבל קרתה לעצמה בור די גדול מתחילת המשחק עם ה-29-19, לא מספיק מדויקת היום מבחינה התקפית, קיבלה גם 11 שלשות מרמת גן, שאגב בסופו של דבר ירדה מתחת ל-50% ל-3, אז הסטטיסטיקה קצת התיישרה. כן, קצת. וכמו שאמרת, נמצאת לפני עוד אחד מהשבועות החשובים שלה עם משחקים גם בליגה, גם באירופה. אולי אנרגטית יכולה לשאוב הרבה התלהבות מהרבע האחרון, אבל תודה, שמפסידים, אז בסוף מפסידים. כן, תשמעי, קודם כל שפו לרמת גן. הניצחון הזה הוא כל כך חשוב בכל כך הרבה סיבות, מעבר רק לניצחון. את רמת גן לא הגיע לליגה עדיין, ולנצח פה ברמלה זה חתיכת בוסט. וגם לפרקים רמת גן באמת הציגה כדורסל יפה מאוד, אז ככה שהיא יכולה להיות מרוצה, עוד עבודה כמובן שיש. רמלה, את יודעת, זה הפסד כואב, זה הפסד גם כואב כי המשך השבוע לא הופך להיות יותר קל. אבל רמלה נמצאת בסיטואציה, וגם את המשברים האלה בעונה צריך לדעת לעבור, ויש הרבה עבודה שם על הצוות המקצועי של רמלה לעשות. כן, קודם כל, תודה, צריך לבנות את הקבוצה. צריך לחכות שמיטשל קייסי תחזור, ואם לא יהיה, אז להחליט מה עושים. צריך לקבל החלטה בשלב יותר מאוחר, אם כן או לא, משאירים את הרסלר כזרה. כן. גם בליגה של כרגע היא לאירופה. אבל כמו שאמרת, היו גם דברים טובים. תראי, הרסלר סיימה בסוף עם 21 נקודות, כמובן אמה קנון עם 24, אבל אמה קנון כבר בסוף הייתה עייפה, היא החטיאה הרבה לאפים. ברון עם עוד משחק מצוין שלה. גילי אייזנר. גילי אייזנר חסרה שוב, הייתה עם 10 אסיסטים, היא הייתה פשוט מצוינת באספקט הזה, אבל הנקודות שלה, היא חייבת לייצר יותר נקודות. היו גם דברים חיוביים ברמלה, זה שהיא לא נשברה, שחזרה ממינוס 16, אבל זה לא מספיק מול הקבוצה של רמת גן היום.